שלום וברכה לכל הצופים. הכותל המערבי, מה המיקום שלו? האם הוא שייך לעזרה או שמא להר הבית? מה המיקום של הכותל המערבי? אבן הייתה מימות הנביאים הראשונים. שתייה הייתה נקראת אבן השתייה. כיום ידוע מקום האבן הזו היא תחת כיפת הסלע, ולפי מקומה של האבן הזו דנו הפוסקים בהערת השאלה, האם הכותל המערבי הוא כותל העזרה, או שמא הוא כותל מכותלי הר הבית? נפקא מינה, האם מותר לגשת לכותל המערבי מבחוץ, ברחבה שבה אנחנו נמצאים? אם נאמר שהכותל המערבי הוא מכותלי העזרה, אם כן הרחבה שלפני הכותל היא הר הבית. אסור להיכנס להר הבית בטומאה בלי שיטבול כראוי. אם הוא טמא, זב, זו, זבה, נידה, יולדת, בעל קרי, שזה לא מוזכר במשנה המסכת כלים, אבל כן מוזכר בגמרא מסכת פסחים. לגבי הטמא, זב, טמאה זווה, נידה, יולדת, זה מופיע במשנה, במסכת כלים, פרק א', משנחת. בעל קרי מוזכר בה גמרא פסחים ס"ז. כל אלה אסורים להיכנס אל הר הבית, אותו הר שהוא מקום בעל חמש מאות אמה, על חמש מאות אמה. הוא כמו מחנה לוויה שהיה במדבר. קדושתו היא למעלה מקדושת ירושלים. כך מופיע המשנה כלים, פרק א', משנה ח', גם ברמב״ם הלכות ביאת המקדש, פרק ג', הלכה ג'. אבל מי שהוא טמא, אפילו טמא מת, השם ישמור. אפילו המת בעצמו, השם ישמור. אלה כן יכולים להיכנס להר הבית. זה להלכה. זה נלמד ממה שכתוב על משה רבנו, וייקח משה את עצמות יוסף עמו. משה רבינו היה לוי. הוא במחנה לוויה, והוא עצמו עם יוסף, עמו במחיצתו. בכל אופן, כתב בשוטה רדבז, חלק ב' סימן תרצ"א, סוף בניין שלמה ומסגד אל-אקצא, הוא הכותל הדרומי של העזרה. לפי זה כתבו כמה וכמה אחרונים. היות שסוף בניין שלמה ומסגד אל-אקצא הוא הכותל הדרומי של העזרה, אם כן הכותל המערבי שלנו הוא גם יהיה כותל העזרה. וכך כתב בחוכמת אדם שהכותל המערבי שנשאר הוא מכותל העזרה שהיה מאחורי קודש הקודשים. לפי זה אסור להתקרב לכותל בלי שהאדם יתאר את עצמו טהרה ראויה. ולפי זה תהיה בעיה ללכת לרחבה של הכותל המערבי שמא זה הר הבית ואנשים לא מספיק טהורים. הריטבאז, פשוט הריטבאז, סימן ל"ח, רצה לומר שבכל אופן יש היתר ללכת לרחבת הכותל אפילו שזה הר הבית. ולמה? בגלל שהרחבה של הכותל זו לא הקרקע האותנטית של הר הבית. אדרה, בנו שם בתים ונהרסו ושום בנו ושוב נהרסו. ואת כל הקרקע הזו להטיל לבו יפנו. ולכן אין להחשיב את הקרקע הזו כקרקע קדושה. זה כמו גגים ועליות. גגים ועליות שבהר הבית שאין להם קדושה של הר הבית. כפי שמופיע בגמרא פסחים פה. האבננאיזר פשוט יורד דעה אה סימן תפנון. הוא נקט בצורה פשוטה יותר. כותל המערבי הוא לא כותל העזרה. ואז הבעיה עם הרחבה של הכותל המערבי, שם הוא הר הבית, היא לא בעיה. ואז אין לנו שאלה איך אפשר להיכנס שם בטומאה. הוא טוען שזה בכלל כותל, לא כותל של האזרה, אלא זה כותל הר הבית. זאת אומרת, כותל המערבי הוא לא כותל האזרה, ואין לנו בעיה עם הרחבה. הרחבה שאנחנו מכירים של הכותל, אלא הכותל הוא הצד החיצוני של הקיר של הר הבית. החלק החיצוני של הכותל הוא לא הר הבית. אחר כך החלק הפנימי הוא הר הבית, החלק החיצוני הוא כבר לא הר הבית. כך כתב גם בשו"ת רב צדות הקהן מלובלין, שו"ת תפארת ספין. הם גם כתבו שאם נאמר שאבן השתייה מקומה תחת כיפת הסלע, אז מקום האבן הזו, ממנה. עד הכותל יש כ-80 מטר, שזה בין 130 ל-180 אמן, וזה הרבה הרבה יותר ממה שהיה בין כותל האזרה לאבן השתייה. אם כן, משמע שהכותל זה לא כותל האזרה, אלא כותל הר הבית. ובכל אופן, לא באנו לפסוק הלכה למעשה, אלא מעט לטעום מהסוגיה, להכיר. ויעשה לך רעב והסתלק מן הספק. היו ברוכים.